מהכנרת הן של נערים שהמייחד אותם הוא ספורט המים, או בלשון אנשי הכנרת, סקי המים. השלושה, האחים משה ועופר גנזי, וחברם איתן קרת, הם דור שני לגולשי מים, שכמה אלפים מהם גודשים בכל סוף שבוע את הכנרת וחופים אחרים. הכנרת הידועה בדרך כלל כאתר נופש ובילוי היא כיום בסיסם הראשי של גולשי המים המפעילים באגם עד 500 סירות. תחביב גלישת המים הוא עסק יקר. מחיר הסירה הוא 60,000 לירות, המגלשים וחליפת ההצלה יותר מ1,000 לירות, כשהיורד למים צריך לשלם לפעמים עד 240 לירות לשעת גלישה. בין הגולשים תמצא לא רק צעירים וזעתותים, אלא גם כאלה שהזקנה לא קפצה עליהם למרות שנותיהם.